אז שוב, ברוכים הבאים לעוד סרטון מהאתר תבשילים וחלומות של שפרה נחום. אנחנו היום עושים מתכון שאני יכולה להגיד לכם שהבן שלי מחכה לו בשקיקה, ולכן גם היום הוא הצלם, יואב, תגיד שלום. אהלן. אהלן. אנחנו הולכים להכין היום בעצם קציצות עוף ברוטב צ'ילי מתוק, אוקיי? יואב מת על צ'ילי מתוק. ושפרה אמרה לי, יש לי מתכון, ראה פנאים, בוא נראה את הפנאים. אז בוא נציג את הרקוויזיטים היום, יואב יעבור לעמדת חומרים. קודם כל יש לנו כאן 600 גרם, בוא נתחיל דווקא מזה, 600 גרם של חזה עוף תחון, רבע של מארז כוסברה, בצל אחד גדול, אתם רואים כבר הכנסתי אותו לתוך המאסטר סלייסר, עוד מעט אני אראה לכם איזה יופי. יש לנו כאן שלוש כפות של קמח מצה, אפשר גם כמובן או פירורי לחם, כפית גדושה של מלח, בתוך המחבת כבר שמתי להתחיל לחמם לאט לאט חצי כוס של שמן לטיגון, יש לנו חצי כוס של צ'ילי מתוק שבה נעזר בסוף, וביצה, ובה נשכח גם כמו תמיד את חצי כפית הפלפל. אז בואו נראה מה אנחנו עושים. השלב הראשון, אמרת לכם, הכנסנו בצל, מכניסים בעצם רבע חבילה של כוסברה, פחות או יותר, כן? כדי שגם הכל ייכנס לי פה פנימה. האמת, שוב וידוי, זה פעם ראשונה בהיסטוריה שאני הולכת לעבוד עם המכשיר הזה, לא עשיתי ניסיונות, אני לא אחראית על מה שיקרה פה, בסדר? במאסטר סלייסר הזה. רגע. ככה, בוא נראה. מתחיל לעבוד לי? כן, הוא מתחיל לעבוד, אבל אני לא כל כך חושבת שהוא עושה את העבודה. הוא עושה את העבודה? כן, זה ממש להשקיע פה מאמצים כבירים. אני בטוחה שיש לכם אולי מאסטר סלייסרים יותר. מה שבטוח זה שאני פה כרגע עושה מה זה כושר. חבל הזמן. רגע. טוב, תנו לי עוד אני עושה פה כמה דקות. כבר חוגרת. הנה. ראיתם? קצת סבלנות. והרבה כוח ליד. אז שיעור ספורט עשינו. טוב, בואו נראה מה הולך פה עכשיו. נו, נראה לא רע. אמנם נשארו לי עוד כמה חתיכות קטנות פה, אבל זה סבבה. טוב, אז את זה אנחנו נשפוך לתוך הקערה. אז זה יש לנו בקערה, הכוסברה אמרנו, ביחד עם הבצל. 600 גרם עוף תחום. יפה. עכשיו להיות רק בתוך הצלחת יואבי. את השלוש כפות קמח מצה ששמתי. הכפית הקדושה של המלח. וחצי כפית פלפל שחור. ועכשיו אני מאחדת, איזה צבע יפה יהיה להם, חבל על הזמן, וואה, אף פעם לא יצאו לי קציצות בצבע כזה, זה בזכות הכוסברה, אפילו אני היום הולכת לטעום כוסברה יואבי, אתה יודע? שפרה אמרה לי, שמחי עליי, תראי שהכוסברה פה תתמזג לך עם הכל, יוצא מן הכלל. אוקיי. אז עכשיו, בוא תסתכל עוד קצת פה מה עשיתי. אנחנו נתנו זהו, ערבוף טוב טוב, ואנחנו רגע נותנים לו לנוח. אני כן שמה כרגע, אני אדליק את האש ואז נצא רגע להפסקה, כדי שתראו עכשיו אני מדליקה בעצם את האש, לא על אש גדולה מדי, זו אש כמו שאתם רואים, אש בינונית. ניתן לשמן להתחמם, וכשהשמן יהיה חם, נשוב אליכם. טוב. אז השמן נהיה חם,
אנחנו מתחילים כבר ליצור את הקציצות. בואו תראו, הנה קציצה אחת כבר עשיתי. אנחנו מנסים בערך 12 קציצות, משהו כזה. אוקיי? אנחנו ניתן להם בעצם 2 דקות מכל צד בטיגון. אוקיי? ככה לפי עכשיו. בא לכם לא שמנמנות מדי, לא רזות מדי. טוב, אתם שומעים ברקע את כל הפצפוציאדה. אנחנו נתחיל להפוך לפירות. איזה יפות! איזה יפות! ככה אני מתלהבת מעצמי. אנחנו מתחילים להפוך. חלק הכנסתי יותר, קצת מאוחר, אתם יודעים, זה הזמן ש... אני ממש מתרגשת. אתם רואים? אני עוד לא הפכתי. זאתי. וגם זאתי. עכשיו אני רואה שזה נתן לי מקום להוסיף עוד כמה קציצות שכבר הכנתי, אז בואו נשים עוד. האמת שפי מה שראינו יצא לנו יותר מ-12 לשמחתנו. אז שמחה רבה. אחד, אפילו פה עוד אחד. אוקיי. כבר חוזרים. הקציצות בעצם סיימו את שלב הטיגון, ועכשיו מגיע השלב הסופי, אבל החשוב ביותר. העברתי את החצי כוס של הצ'ילי המתוק לתוך קערה, שפשוט יהיה לנו נוח לעשות את הטבילה. וככה, בעודו זה חם, אנחנו עושים ככה טבילה יפה, ולתוך צלחת הגשה. אתם רואים? בצורה כזאת. ככה אנחנו ממלא. האמת שלי בסוף יצאו כמות ממש יפה, יצאו לי 19 קציצות. יואב הרוויח עוד קציצות. איך זה נראה לך? טעים מאוד. טוב, אנחנו עוד לא יודעים, אנחנו רק בשלבי עיצוב הזה, אנחנו כרגע. רגע, ככה. תעשה קלוז-אפ באמת על הצלחת, שיראו זה יופי הצבעוניות שלהם. הנה, נשארה לי פה עוד אחת אחרונה. הנה, עכשיו יש לעשות ככה קלוז-אפ יפה. על הצלחת שלנו, רואים? מה דעתכם? ועכשיו לשלב הגורלי. Let's taste. האמת בעיקר לא מרגישים בכלל את הכוסברה. איפה את עדכה? וואי, והשילומים זה ינדף ככה? יאללה, יואב, תפוס. מה אתה אומר? מוצחן? מוצחן. כה, חברים, אנחנו נסיים את הסיטרון. שימו לב, פה אני עדיין עושה עוד את הנגלה השנייה שעוד מעט תיכנס גם לטבילה. בנימה זו, רוצה להגיד לכם שוב תודה שהצטרפתם לנו לעוד סרטון מבית היוצר של תבשילים וחלומות של שפרה נחום, ולהזכיר לכם שהמסעדה הטעימה והאוכל הכי טעים הוא מה שמכינים בבית. אז תדע לכם לרוץ לנסות. ממני שירי, תודה יואב, ונתראה. אין כמו הבית ואין כמו התבשילים, הטעמים והריחות שנמצאים בו. בעולם כל כך דינמי ולחוץ, חשוב לקחת פסק זמן. אתר האוכל תבשילים וחלומות יהפוך את הבית שלכם לסביבה אינטימית ומחבקת, מלאה במגוון עשיר ומופלא של ריחות וטעמים בקליק. באתר מתכונים לבחרים קלים להכנה, סרטוני הדרכה ידידותיים וטיפים מדהימים למטבח. רוצים להרגיש בבית? ליצור אווירה ייחודית שהיא רק שלכם? ליצור טעמים בכל הצבעים? אתם מוזמנים לבשל, לאהוב ולשתף מטבח שיכול להיות בקלות גם שלכם. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.